כך תועד עלי את דקדק אחרי השוד והתקיפה של השף שלום קדוש לפני כחודש. בצילומים בלעדיים שאנו מביאים הערב, נראה את דקדק זמן קצר לאחר האירוע, זורק לפח חולצה של לבש בדרכו לבית אחיו במחנה הפליטים שואפת במזרח ירושלים, שם הסתתר כמעט שבוע. את דקדק, אסיר משוחרר היה אמור להשתתף בתוכנית גמילה באותו היום, אך במקום זאת עשה את דרכו לתחנת הדלק בדרך בית לחם. מצלמות ההבטחה תיעדו את מסלולו, כאשר הוא צועד ברחובות מזרח ירושלים, נוסע בכלי רכב, יורד סמוך לטיילת ארמון הנציב, ועד שהוא מגיע למקום. בתיעוד הזה נראה מסתובב ליד הרכב, הולך וחוזר, וכאשר קדוש ממלא אוויר בגלגלי רכבו, דקדק מכניס את ראשו ואת ידיו למכונית, ומוציא משם את הכסף שהיה מיועד לחתונת ביתו של קדוש. גנבת לו כסף? נדהמנו לגלות שלא מדובר בעבירת שוד, אלא מדובר בעבירת גניבה קלאסית. כאשר קדוש מרגיש בתזוזת המכונית, הוא מתחיל לרדוף אחרי דקדק, וכאן, בתיעוד החדש שאנו מביאים, נראה מקרוב כיצד על פי כתב האישום, עודף את דקדק את קדוש והוא נופל לרצפה ונחבל בראשו. מצפייה מעמיקה בסרטונים רואים את ההטייה של גופו של השף קדוש ועיבוד שיווי משקל שלו בטרם הגעתו למי שנצפה בסרטון. אני מציין גם שעלי מכחיש שהוא הדמות שנצפתה בסרטונים. מאז השף קדוש לא התאושש והוא מורדם ומונשם בבית החולים הדסה עין כרם. בהזדמנות זו גם בשם כל המשפחה גם ובשם עלי גם שמביעים צער עמוק עמוק על התוצאה הטרגית ועל כך שהשף קדוש משלם מחיר כבד על לא עוול בכפו בעצם. מחר צפוי בית המשפט המחוזי בירושלים למסור את החלטתו בעניין הבקשה להאריך את מעצרו של דקדק עד תום ההליכים.